בפרשת השבוע, בפרשת וירא, אנחנו לומדים על עקדת יצחק, ואנחנו לומדים על הכנסת האורחים של אברהם אבינו. ברגע שאברהם אבינו נמצא בהתוועדות עם השם יתברך, הוא עושה hold on על מנת לקבל את האורחים שבאו אליו. וזה מה שאומר הקבלת פני האורחים, הרבה יותר מאשר קבלת פני השכינה. דבר שני, אנחנו לומדים על עקדת יצחק. זה לא עניין של ציוץ, אלא שבתנ"ך לא מופיע עניין של ציוץ, אלא מופיע תמיד שמיעה. יש האזנה, יש שמיעה ויש הקשבה. שמיעה, אז אנחנו אומרים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ובמקום של האזנה, יש האזינו, שבשירה מובא הדבר. אבל הקשבה היא זה שאדם הוא פסיבי, הוא מקשיב ומגלה אמפתיה כלפי השני, ובדרך זאת הוא יכול לייעץ. ברגע שאדם שם את עצמו במקום השני, אדם יכול להרגיש ולחוש את האובדן. דבר שני שאנחנו לומדים בפרשות השבוע, זה עניין של לוט ואברהם אבינו. אברהם אבינו בעצם הוא החסד, מה שנקרא, תיתן אמת ליעקב וחסד לאברהם. יש הבדל בין חסד של אברהם אבינו לבין לוט. יש עניין של חסידות, שאדם אומרים, אל תהיה חסיד כמו חסידה שעושה חסדים רק לחסידיה ואלה שהם סובבים אותה. ברגע שאדם חסידות, זה אומר בהשכחה פרטית, לא על דרך הפרטית, אלא על דרך החברתית, שאדם עושה טוב כיוון שנולד בטוב, ביושר ואינטגריטי, ורוצה להועיל לזולת. ברגע שאדם רואה במצוקה מישהו, מייעץ, מחזק אותו, ויש צד השכלי, יש על שכלי אמוני. לכן בעקדת יצחק, אברהם אבינו, 10 ניסיונות נתנסה בעבר אברהם אבינו, ואחד מהם דווקא היה בעקדת יצחק, שהוא צריך להקריב את הבן היקר שלו, שזה יצחק אבינו. ובכך אנחנו מגלים דבר חשוב ביותר. יש שכל ויש מעבר לשכל. על מנת שאדם שיגיע למעבר לשכל בצד האמוני ביותר, אומנם יש את התבונות שלו, יש את התחושות שלו, יש כוחותיו, אבל ברגע שהאדם מבטל את כך ושר את כוחותיו וצד האמוני שמעבר לשכל הישר, דרכי השפע וצינורות עליונים נפתחים כלפיו. צינור מלשון רצון. שהשם יתברך, ברגע שההתערותא דלתתא, יש התערותא דלעילא, שאדם פותח כחודו של מחט, פותחים לו פתחו של אולם. לכן בזאת אנחנו רואים דוגמה ומופת למשפחת זרחי ועתיו, שישה ילדיה, שבאמת מבחינת החסד וגם מסד אורחים, ובמיוחד הכרת הטוב של שושי הייתה, וחינוך מיוחד שעסקה, שהתמסרה לטובת הילדים העברים, ילדים שהיו באמת זקוקים לאהבה, חסד וחום, והתמסרה להם גם במקום העבודה. אני זוכר שבזמנות, בתור בחינוך מיוחד שהייתה, מחפשת עבודה למצוא את המקום, דווקא בת דודה שלי, רחמני, הייתה בשירות בקרן אור. אז הצעתי פשוט, כדרך אגב, קישרתי ביניהם, מאז יצא מתוק, והיא התחברה למקום הזה, ועד ליום האחרון הייתה באמת עם הצוות, במסירות נפש, כך שאנחנו רואים שקרן אור לא פעם ולא פעמיים, נזכרים ועושים למען שוש ויריב וילדיהם. ואנחנו בזאת אנחנו זוכרים בטוב, בחסד ורחמים, בישנים רחמנים וגומלי חסדים,
עם ישראל, ובכך אנחנו זוכרים אותם שיהיה נשמתם צרורה בצרור החיים. ברוך ה' לעולם, אמן.